מתוכנן כאן הריסה של 3 מבנים של 28 יחידות דיור לכל מגרש. 3 בניינים במיקום אסטרטגי עם 84 בעלי דירות קיימים. אנחנו הורסים את 3 הבניינים ומקימים 6 בניינים חדשים בני 9 קומות, 205 יחידות דיור חדשות. מאוד מתרגש, כי אני הגעתי לפה שהייתי בגיל 8 ומשהו. המיוחד בפרויקט הזה הוא קודם כל המיקום שלו. המיקום שהוא מיקום בצומת מאוד אסטרטגי. ההתנהלות מול התחדשות אורבנית ואיטיאל והצוות שלו, מדהים. אני מאוד שמח ונרגש להיות כאן היום, במיוחד בשביל 84 בעלי הדירות הוותיקים, אבל כמובן שגם בשבילנו כחברה. תמיד נשתדל לראות דרך העיניים שלכם, לבנות את הסיפור שלכם ולתת לכם את השירות, את התכנון ואת המוצר שתמיד חלמתם עליו. איטיאל היה לנו חיבור מדהים. הוא היה גם חכם, גם סבלני, גם שידר, תמיד היה פוזיטיבי. איטיאל וגם התחדשות אורבנית באמת הסתכלו עלינו וראו מה אנחנו צריכים, האנשים האלה יודעים לעבוד, באמת. ראיתי את הפרויקט הזה שהיזם רואה ממש דרך העיניים של הדיירים. התחדשות אורבנית היה בסדר גמור. אנחנו מאוד היינו מרוצים מהתהליך, מאוד היינו מרוצים מההתייחסות. התחדשות אורבנית. עשו לנו את הטוב בנשמה. הם ניסו לייעל את זה כמה שיותר מהר, באמת. הם עבדו יפה, ישר, נקי, טהור, ועל זה באמת מגיע להם שאפו גדול.